אנו מתפללים לפחות שלוש פעמים ביום שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. השפע הרוחני שיורד לעולם יורד דרך בית המקדש. היום שבית המקדש חרב, אף על פי כן, קדושת המקום היא לעולם. אבל אנחנו היום נדבר, 17 בתמוז חל השבוע, ואנחנו נדבר על חורבן ירושלים. אנחנו רגילים לומר בסוף החגים, בסיום של ליל הסדר, בסיום של יום הכיפורים, בסיום של ההקפות, לשנה הבאה בירושלים. אמנם בית המקדש חשוב מאוד, אבל כדאי שנשים לב, אנחנו מדגישים יותר את ירושלים. וכמו שהגמרא אומרת מסכת תענית, כל המתאבל על ירושלים זוכה ואוהב בשמחתה. לתת לבני ציון פאר תחת אפר, ציון זה אמנם בית המקדש, אבל גם בירושלים אנחנו מדגישים באופן מיוחד, סיסו את מהמסוס כל המתאבלים עליה, על ירושלים. גם הגולים בבבל נשבעו, מה הייתה השבועה של הגולים בבבל? אם אשכחך ירושלים, כשכח ימיני. לא הזכירו את ארץ ישראל, לא הזכירו את בית המקדש, אלא את ירושלים. ולמה? ירושלים באמת היא כוללת הכל. ירושלים. היא סייה של, של ארץ ישראל. כתוב בגמרא במסכת תמיד, על קולות של בית המקדש היו נשמעים ביריחו. שואל הראב"ד, איך זה ייתכן? האם זה עניין שהקוסטיקה של הערים? הרי הרי ירושלים יוצרים מציאות מיוחדת. כשמצלמים את הרי ירושלים החללית, אז רואים שם השם הוויה בשין ד' י', רואים שם שהרי ירושלים מסודרים בצורה מיוחדת, אבל לא רק הרי ירושלים, גם למעלה בצפון יותר, יש המילה אפרים יוצר את הערים, נוצר המילה אפרים. אבל הוא מסיים ואומר לו, זה מוכרח להיות שזה נס, ואז הוא שואל, מדוע הנס הזה קורה רק ליריחו, לא בצד של יריחו, אלא מה הוא אומר? מפני שזה תחילת קדושת ארץ ישראל הייתה, הרי ארץ ישראל התקדשה על ידי כיבוש וחילוק, ויריחו היה המקום הראשון שעם ישראל כבש, מכיוון שכך יש לזה כמו תרומה ראשית דגנך, ותרומה זה קדושה של ארץ ישראל כמו תרומה, לכן גם יהושע החרים אותה כמו תרומה שקודש, שקדיש אותה. זאת אומרת, קדושת ארץ ישראל באה לידי ביטוי באופן מיוחד בירושלים. ירושלים היא סייה של ארץ ישראל, וגם היא חלק מבית המקדש. המשנה באבות אומרת, 10 ניסים ניסו לאבותינו בבית המקדש, ובשניים מהם זה בירושלים. לא אמר אדם צר לי המקום שעלים בירושלים, וגם לא הזיק נחש ועקרב בירושלים. והלשון של המשנה זה בית המקדש, ואכן גם בתפילת המועדים אנחנו אומרים, ואביאנו לציון ירחה ברינה, לירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. הרמב״ם גם סובר בפירוש המשניות, שירושלים יש לדין של בית המקדש לגבי דיני נטילת לולב, במקדש נטלת 7 ימים, במדינה רק יום אחד מדור היתר. רק עכשיו רבי יוחנן בזכאי תיקן כדי שאנחנו נהיה מוכנים שיבנה בית המקדש, שנותנים לולב 7 ימים, וזה רבנן, מדור היתר זה רק יום אחד, במקדש 7 ימים. אומר הרמב״ם, ירושלים זה גם למקדש, זה גם נוגע לשופר בשבת שחל בשבת, ראש השנה שחל בשבת, גם כן לפי הרמב״ם יש תקיעה בירושלים המקודשת. למה? כי ירושלים היא חלק מבית המקדש, אוכלים שם בשר קורבנות קודשים קלים, הביקורים, עשר שני, זה חלק מבית המקדש. אם כך, אפשר לומר שירושלים היא למעשה מזכירה לנו, שהיא כוללת גם את המקדש וגם כן את ארץ ישראל. לכן הגולים, כשגלו, אמרו, נשבעו עם אשכחך ירושלים, וכל חתן ביום חתונתו ששובר את הכוס, מזכיר את הפסוק, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. ו-
ועכשיו צריך להבין, האם גם היום שירושלים, ברוך השם, כמו שהנביא זכריה מדבר, שרצו למדוד את גודלה של ירושלים, ובואו התפלל עליו וביקש שירושלים לא תהיה מוגבלת עם החומות, אף על פי שהחומות חשובות לגבי הקדושה, פרזות תשב ירושלים. ירושלים בימינו גדולה מהרבה ערים בעולם, אפילו מפריז היא גדולה. פריז יש לה 80,000 קילומטר מרובעים, ירושלים יש 125,000 קילומטר מרובעים. יותר מ-50%. ותמיד היו רגילים להגיד את הפיוט שהוא פיוט של קינה, כל עיר על תילה בנויה ועיר האלוקים מושפלת על שאול תחתיה. זה היה בעיקר ברוסיה שהיו אומרים שם לראות את פריז ולמות. אז היו מציינים, תראו את פריז ותראו את ירושלים אחרי, והיום אנחנו יכולים להגיד ברוך השם להפך. ויותר מכך, ואנחנו נסביר באמת למה אבלות החורבן היום צריכה להיות גם כן בכל עוצמתה, אף על פי שלכאורה ירושלים כבר נבנתה, ומבחינה פיזית מאוד נבנית, אף פעם לא הייתה כל כך גדולה. וגם כן מבחינה רוחנית אנחנו יכולים לציין. הגמרא במסכת מגילה אומרת, כיסרי מול ירושלים. אם יאמר לך אדם, נבנו שתיהם, אל תאמין, חרבו שתיהם, אל תאמין, נבנתה זו, חרבה זו, נבנתה זו, חרבה זו. מהו כיסרי מול ירושלים? קיסריה, עד היום יש לנו שם את השרידי חורבות נמל של רומי. זה היה מרכז היישוב הרומאי, השלטון הרומאי על ארץ ישראל היה מרכז בקיסריה. כשהנוצרים הפכו להיות חלק מן הממלכה הרומית, כשרומים קיבלו על עצמם את הנצרות, אז למעשה חרבה ירושלים. לא עם חורבן בית המקדש חרבה ירושלים, לא עם הריסת ירושלים חרבה ירושלים. יש עדיין יבנה, יש בית שערים שפה נערכה המשנה, ויש תלמוד שהתחבר בטבריה. התלמוד קוראים לו ירושלמי, הוא לא ראה את ירושלים. אבל מה ירושלים? ירושלים זה הרוחניות, ולכן כל זמן שארץ ישראל עוד הייתה בה המעלה של תורה של ארץ ישראל, עוד קרה לזה כאילו ירושלים עוד לא חרבה. מתי היא חרבה? כאשר הנוצרים השתלטו על הקיסרות הרומית, ואז הם הצירו את סדם של היהודים, ואז המוראים האחרונים היו נאלצים לרדת לבבל. היא חרבה כשהנצרות עלתה לגדולה, כשרומי אימצה לעצמה את הדת הנוצרית. היום, כשירושלים בנויה, הנצרות נשקיעה. היה אצלי כומר, הוא קבע, אני לא יודע על סמך מה, אבל כל פנים עדות של בעל דבר. אמר שלדעתו 97% מאלה שמכונים נוצרים הם באמת לא נוצרים. הם לא שומעים את הדת הנוצרית, זה רק מסורת, מסורת בידיו, אבל הם לא נוצרים באמת. אפילו אם נגיד יש ברוסיה קצת התעוררות יותר חזרה, אולי הוא לא מכיר את רוסיה, או שגם שם הוא סבור שזה רק עניין של מסורת. לא קשר לדת, זה מקביל למה שחז"ל אומרים. חז"ל אומרים ככה, כשקיסריה עלתה לגדולה, ירושלים חרבה. היום ירושלים נבנית, ואז אם כך אנחנו זוכים לראות דברים גדולים מאוד. כמה וכמה נבואות של גאולה נאמרו על ירושלים, והם התקיימו בימינו. הנביא זכריה אומר, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים וישנתו בידו מרוב ימים. בחוצות ירושלים ימלאו ילדים וילדות משחקים בחובותיה. בירושלים לפני 7 שנים היה מסיבה מסוימת לאלה שחגגו 100. באו בירושלים לבד 400 זקנים שכבר חגגו 100. בכל הארץ באו 200, בירושלים באו 400. וילדים וילדות שלומדים בחיידרים ובבתי ספר דתיים, יש רק בירושלים השיא עולמי. גם החתונות, מה שאנחנו שרנו כל הזמן והזכרנו את זה בשבעה ברכות, עוד יישמע בערי יהודה. היום אנחנו צריכים להגיד לא רק עוד מלשון עתיד, אלא עוד שיתרבה ויוסיף. חוצות ירושלים, אנחנו רואים את החתונות, ברוך השם, 3 מרכזים של עם ישראל יש, בני ברק, ניו יורק, אבל ירושלים עולה עליהם בחתונות. הרי לכאורה אנחנו רואים פה גאולת ישראל בירושלים. גם עוד דבר יש, כתוב אור חדש על ציון תאיר. בירושלים אור השמש מאירה יותר מכל מקום אחר בכדור הארץ. המקום הכי בהיר של אור השמש זה בירושלים. אולי זה כבר סמל של אור חדש על ציון תאיר, שבירושלים כבר רואים את האור החדש הזה כסמל לדברים כאלה.
גם התורה כמובן, כי מציון תצא תורה, דבר השם ירושלים, פה המרכז של התורה. יותר מכך, יש לנו גם שתי שכונות בירושלים שהן מסמלות לנו את אחרית הימים. שתי שכונות במזרח ירושלים, שעליהן מאומות העולם נלחמים. אחד זה מעלה הזיתים, והשני זה הר חומה. מעלה הזיתים, רק אפשר לראות מהגימטריה של הדברים. המילה מעלה, זה יוצא גימטריה כמה. והגאון מווילנה אומר, כל לשון כימה, כמו כמה אלומתי וגם ניצב אצל יוסף, כל אלה הם לשונות של גאולה של משיח בן יוסף. הגאולה זה כמה. הזיתים, גימטריה בדיוק בעיתה, כי בעיתה אחישנה. זה דבר נפלא ששמו השני, וזה גם כן מקום שאומות העולם מתנגדים לזה. זה במזרח ירושלים, וזה כאן. השכונה השנייה, שהיא עוד יותר בולטת, זה הר חומה. למה? שתי שמות נתן לנו הקדוש ברוך הוא, סמלים שאסור לעלות לארץ לפני הזמן. אחד זה בתקופת המפילים, כתוב, יפילו לעלות הארה, והם עלו הארה. זה לא היה מותר, זה קיבלו עונש. כתוב ויקום ויקטום עד החורמה, אותיות החורמה זה החורמה, אולי שם זה מרומז. וגם כן כשגלינו לבבל, השביע הקדוש ברוך הוא שלא נעלה בחומה. והנה סובבה השגחה, ידוע שכל שם של מקום, של אדם, של מקום, של דבר, זה מצביע למהות, ולכן הקדוש ברוך הוא בהשגחתו המיוחדת כתוב, אל תקרא אשר שם שמות בארץ, שמות בארץ על השמות בארץ. כיוון שזה מבטא את המהות, אז זה עניין מיוחד, ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מכוון את השמות. האנשים שנתנו את השמות האלה לא ידעו מה שהם עשו, בוודאי שלא. הם לא יודעים את הגמרא בחולין, הם לא יודעים את הפסוקים, אני לא מאמין שיודעים את כל הגמרא בכתובות, אלא שנשבע בחומה. משמיים סירבו שגם הר וגם חומה יהיו במקום אחד. ובשעה שמות העולם מתנגדים, והגמרא בחולין סמרגימה באמת מפליאה ביותר, כיוון שמי שבא להתנגד יותר מכל היה רובין קוק, שר החוץ הבריטי שבא באופן מיוחד למחות על כך. רובין זה ציפור באנגלית. אחד השמות של, של, של אחד הציפורים זה רובין. רובין. הביטוי זה רובין. אבל בארץ אנחנו מכירים את זה רובין. רובין. זה מעניין בגלל שגם כן את ראש הממשלה גם כן. כן, אבל זה היה בזמן נתניהו, לא בזמן לכם. איזה סוג ציפור, איזה סוג. אדום החזה. כל פנים, בגמרא כתוב ככה, ששמות הציפורים נדרשו. אחד מהם זה הקהת, זה הקוק, לא פחות ולא יותר, הגמרא מזכירה את הקוק. זה פשוט קוק. אז זה שם אחד של הציפור, שם השני, של הרחם, שבפרשת ראה זה כתוב הרחמה כמו החומה. אומרת הגמרא, כשזה ירד לארץ ויקרא שרק רק, זה סימן לגאולה. שרק רק זה גימד והשם הראשוני של הסכם אוסלו. השם הראשוני של הסכם אוסלו היה הסכם עזה וריחו תחילה, וזה בדיוק יוצא גימדריה של המילה שרק רק. זאת אומרת, לכאורה אנחנו יכולים פה לראות שכאן אחרית הימים, אז למה לצומו? למה נטפל? עוד במיוחד לפי רש"י. רש"י עוד אומר במסכת ראש השנה, הגמרא דורשת את הפסוקים. מאיפה אנחנו יודעים שצריכים לצום? כתוב צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי וצום העשירי יהיו לימים טובים. מדייק את הגמרא, גם קורא לזה צום וגם ימים טובים. אומרת הגמרא, אם יש גזרה, אז זה צום. אם יש שלום, אז זה ימים טובים, אסור לצום. אומר רש"י, מה זה נקרא שלום? כשאין יד אומות העולם שולטת על ישראל. לכאורה, היום המצב של היהודים בכל העולם, חוץ אולי במקומות מסוימים, אולי בסוריה, אבל כבר כמעט אין יהודים בארצות ערב, שהם נמצאים תחת שעבוד. באיראן יש עוד כמה אלפי יהודים, אבל בכל המקומות, שוויון זכויות, גם באיראן שמעתי שהיהודים באיראן לא סובלים באופן מיוחד. לא סובלים באופן. אבל היה תקופה שכשחומייני עלה לשלטון אז פגעו ביהודים, אבל מאז
המצב שלהם הוא כמו המצב של כל הגויים שם. לכאורה, אסור לצום. אבל אמנם, בגמרא יש גם לשון אחרת, וזה מה שהטוב מדגיש, למה כן צמים? כי בית המקדש עדיין לא נבנה. זה העיקר. מה זה שלום? עניין בית המקדש. כל זמן שבית המקדש, ולכן אם מישהו סובר, לא כמו הרב משה פיינשטיין, הרב משה פיינשטיין, אחרים סוברים שהיום, אם אדם בא לירושלים, לא עושה קריאה לירושלים, מפני שהיא בידיים של עם ישראל. רק על בית המקדש, על חובן בית המקדש. כשרואים את הר הבית ורואים שם את המקום השומם של בית המקדש, על זה עושים קריאה. אחרים סוברים, לא, שגם על ירושלים אפשר לקרוא הקריאה. זה גם כן הסבר למה אנחנו בתשעה באב אומרים, נחם את העיר האבלה. היו כאלה שלא הבינו את זה, איך זה יכול להיות להגיד, העיר האבלה היא היום בנויה יותר משכל פעם באחרת. איך קוראים לזה עיר האבלה? מה הם אמרו? הם אמרו, הגיעו קצת, מילה אחת, העיר שהייתה אבלה וחפויה מבניה. הוסיפו מילה אחת, אנחנו לא הוספנו את המילה. למה? לא רק בגלל שקשה בלי רוח הקודש, הרי כל הנוסחאות של התפילות זה נתקע ברוח הקודש ואנחנו לא משנים שום דבר סתם כך בלי... כי כשאנחנו רואים שהמגמדל רצה לתקן ברכת המינים, אז הוא חיפש מישהו שראוי לכך. את שמואל הקטן, מי ראוי ל... לא סתם. רואים שלא מתקנים סתם נוסחאות של תפילה, כי כל הדברים האלה הם סודי סודות, יש שם דברים נצחיים עמוקים, וצריך להיות בעלי רוח הקודש. אנחנו לא שינינו, אבל גם יש עוד סיבה. כל זמן שבית המקדש לא נבנה, ועל הר הבית יש שם את... על הר... על המקדש ששמם, שואלים ילכו בו. הווקף וכל הרשעים שם נמצאים בהר הבית. אז לכן אנחנו עדיין אומרים גם כן לכם את ציון, את ירושלים, העיר האבלה, הבזויה, מבלי בניה, מבלי בניה זה לא כל כך מדויק, כי ברוך השם אנחנו נמצאים, אבל כל זמן שבית המקדש נמצא בידי אבק, אפשר גם לומר מבלי בניה. אם כך, אז צריך להבין באמת על מה אנחנו אבלים. דבר ראשון זה בית המקדש, כל זמן שבית המקדש לא נבנה והר הבית נמצא בידי אבק, על זה סיבה אמיתית להצטער. אבל יש עוד סיבה. גם היום השריפה ביער ירושלים, אפשר לציין את הדברים הללו. בדיוק בשבת זו היה כנס של 100 שבתות של חילול שבת על ידי העירייה החדשה. היה חילול שבת יותר עם החניון של קרתא משהו, אני לא יודע בדיוק מה היה, מה שם נמצא. אני רוצה להקריא לכם פסוק בירמיהו. וחז"ל הרי אומרים, לא חרבה ירושלים אלא שחיללו בית השבת. כתוב ככה בירמיהו פרק ז'. ואם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת, ובלתי שאת מסע ובו בשערי ירושלים ביום השבת, זה בדיוק בו בשערי ירושלים, חניון קרתא, חניון שלבוא לירושלים בשבתות, נתנו להם שם חניון בשבתך לחילולי שבת. בו בשערי ירושלים ביום השבת, והצתתי אש בשעריה, ואכלה ארמנות ירושלים ולא תרבה. זאת אומרת, פה יש רמז לדבר הזה. השריפה היום, שריפה כנראה שריפה גדולה, כי זה תופס מקום בחדשות, שפינו את האנשים מיד ושם, ומאוד מקומות פינו אנשים. זאת אומרת, השריפה הזאת לא הייתה שריפה קטנה. אנחנו פה מרחוק ראינו את העשן, לא ראינו את גודל השריפה, אבל בגובה העשן שראינו, הבנו שזו שריפה רצינית. אז מישהו הראה לי את החדשות, שתופס מקום בחדשות העניין הזה. מאוד. איפה בדיוק מרכז השריפה? בהר ירושלים. בסדר, יד, רואים שזה גם גדול. חסמה, משטרה חסמה כניסה יער מארנוב. כן. שאני עברתי, שם היה חסום, בחייטייפ, חייטייפ, בכניסה לארנוב. נכון, לא נתנו, כי האש התפשטה לכל מיני כיוונים. מטוסי כיבוי, עד הרגע אנחנו עוד שומעים את המטוסים ברקע. כן. זאת אומרת, זה כבר כמה שעות שנאבקים מהשריפה. אמנם כנראה שהשתלטו, הנה המטוס, שוב אנחנו שומעים את המטוס של מטוס הכיבוי, שעדיין כנראה לא גמור להשתלט על השריפה לחלוטין. כנראה שהשריפה לא באותה מידה כמו שהייתה בהתחלה, אבל הכל פנים, זה מעניין לקרוא את הפסוקים.
אם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת, ולבין תישא את מסע ובא בשערי ירושלים ובשבת, הצעתי אש בשעריה ואכלה ארמונות ירושלים ולא תרבה. העיקר הבכי שלנו זה השכינתא בגלותא. מצד אחד אנחנו רואים פה כזה שפע של חסד של הקדוש ברוך הוא, ירושלים נבנה, ולא סתם נבנה, הקדוש ברוך הוא גם דואג שתיבנה בקדושה. אחד המקומות שאפשר לראות את בני ירושלים השם, בנוסף לנס שקרה לנו, שירושלים העתיקה נפלה בידי הירדנים. הלגיון הירדני כבש את ירושלים העתיקה בתש"ח. פחו אז ואמרו שתחייה לדורות, אבל זה חסד אלוקי גדול מאוד. אם לא כך, לא היה לנו את ירושלים היום. כי החלטת האום לתת לנו רשות להיכנס לארץ ישראל היה שירושלים תהיה מחוץ לגבולות של מדינת ישראל. למה? כי אחד מהדברים שהנוצרים ביססו את השקר שלהם על כך שהיהודים נמצאים בגולה בגלל שלא רוצים לקבל את השקר הנוצרי. הם נאלצו, על פי הקדוש ברוך הוא הכניס להם את ארץ ישראל, אז אמרו ירושלים זה ארץ ישראל, לא תהיה לירושלים. כשהערבים לקחו את ירושלים, אז לא אכפת להם, זה כבר לא עניין דתי, זה כבר לא מפריע להם העניין הדתי הזה, ולא רק זה. החוצפה של אומות העולם לדרוש זה רק מהיהודים. מערבים לא דורשים שום דבר, הם לא חייבים לקיים שום הסכם. מהם אף אחד לא ניסה ללכת לככה. אילו הייתה ירושלים בידינו, ירושלים העתיקה, גם ירושלים החדשה לא הייתה בידינו. האום בא כאן לדרוש את הדברים האלה, היה כאן רוזנברג נדות, מי שמכיר את ההיסטוריה של האום ששלח כאן את הרוזנברג נדות, אמנם הרגו אותו כאן, המחתרת היהודית הרגה אותו. היה לא דבר פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא דאג שזה יהיה בידי הערבים 19 שנה, מחזור שלם של... 19 שנה זה משווה את השמש והירח, את שנות השמש, שנות הירח, זה מחזור של כל 19 שנה כנראה, אולי זה מחזור זה. ולא רק זה. גם אנחנו ראינו שהקדוש ברוך הוא דאג מבחינה רוחנית ירושלים. כשירושלים התחילה להיות דתית, בעלי המדינה החליטו לסגור את זה, לעצור את זה. בנו שכונה שלמה חילונית שהיא תעצור את ההתפתחות היהודית החרדית בירושלים, את הצפון. שכונת רמות נבנתה כולה במטרה לעצור את התפתחות היהודים הדתיים בירושלים. כשהתחילה סנהדרין המורחבת להיות מאוכלסת בשומרי תורה, חרדים, הם רצו לסגור את זה, אז בנו, רצו לעשות שם את ה... גם כן, זה, את האצטדיון של טדי היה צריך להיות שם בצפון. זה הצליחו הסקנים לבטל, אבל את שכונת רמות זה היה מוחלט עם חילוני. מה עושה הקדוש ברוך הוא? זה לא יכול להכניס בראשו של הארכיטקט לעשות שכונה פנטסטית, משהו מיוחד. הוא בנה את שכונת רמות פולין, מה שקוראים היום שכונת רמות פולין. היה כל כך פנטסטי שאף אחד לא רצה לגור שם. לא ידע מה לעשות. זה הכוורת. הכוורת, מה שאנחנו רואים כוורת. כשאני מגיע לשם, אני אומר בני ירושלים. אני רואה שם את החסד האלוקי, שזה עשה את זה הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא רצה לגור שם. הציעו את זה לכולל ורשה, אולי הם יצליחו לשווק את זה ליהודים הדתיים. ליהודים הדתיים לא מפונקים כל כך, וגם כסף אין להם. אז היה, אמנם הדולר היה אז דולר, 30 אלף דולר הייתה דירה שם. זה היה דולר או דולר אז. אבל בכל זאת זה היה יחסית זול יותר מכל מקום אחר. כי כשאני קניתי לבן שלי ברמות עצמה, שילמתי 40 אלף דולר. הדירה הרבה פחות גדולה ממה ששם. על כל פנים זה היה מחיר זול. משמיים סיבו ככה שהשכונה הזאת התמלה מיד בשומרי תורה ומצוות. ועם כל מה שצריך, בית הכנסת, מקווה והכל נבנה מיד. אז היהודים התחילו לקנות מסביב, גם אני קניתי מסביב. הבן שלי רצה לעזוב מיד את המקום. כלומר, אני מוכר את הדירה שלי שלושה חדרים, קונה חדר אחד ממה שאני לא יכול שם, היה צריך להתפלל בעבר בסולם יעקב, היה צריך להתפלל ברמות פולין. אומנם כשהוא כבר עזב, הדירה שלו הייתה קטנה, היה צריך לעזור לקריית ספר, אבל בבית הכנסת שהוא היה שם עסקן, 300 אברכים כבר התפללו שם. בבית הכנסת נפלא, אני הייתי שם אחר כך לראות את הבית הכנסת, כי הייתי שם במקום, אז גם נכנסתי פה לבית הכנסת, צריכתי לראות את זה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דואג לבנייה ירושלים, אבל מצד שני אנחנו רואים עדיין שכינתא בגלותא. חילול השבת של עיריית ירושלים, חז"ל אומרים
אין השריפה מצויה אלא במקום שיש חילול שבת, ובמיוחד שירושלים, הפסוק מדגיש את העניין הזה, שאם לא שומרים שבת בירושלים יש שריפה. זה מזכיר לנו גם את השריפה שהייתה לפני מספר שנים, 15-20 שנה, היה שריפה גדולה בכניסה לירושלים, שכל העיירות שם נשרפו, ושם זה בלט מאוד. הבתים של שומרי השבת, השריפה כפר אותם. ממש אפשר היה לראות שהקדוש ברוך הוא רצה לאותת לנו חילול שבת מביא שריפה. וגם, עוד בעוונותינו, שריפה. המילה שריפה היא לא פשוטה. כיוון שעוד עכשיו יש תוכנית רחמנא ליצלן להביא את מצעד הגאווה עוד פעם השנה בתמוז. בכ"ו תמוז, אני חושב, הם רוצים לעשות פה מצעד. והמילים האלה, יערות זה אותיות עריות. כמו שהיה ביערות הכרמל. וגם שריפה, זה יוצא גם רחמנא ליצלן, גם כן את הסימן של הדברים הללו, של החטאים הללו. אם הגימטריה, אם נעשה את הגימטריה המדויקת, אז נמצא שזה קשור גם כן לתחום האלה. שריפה זה חילול שבת, שריפה זה קשור גם למצעד הגאווה שעושים שבוע הבא, או שבוע או קצת יותר בשבוע הבא, או לא שבוע הבא. שבוע הבא זה יצא, שבוע הבא. היום זה כבר תטוע, אבל זה יהיה חבר. בשבוע הבא רוצים לעשות מצעד, נכון, מצעד. אבל השריפה מגלה לנו את זה. איפה הם צריכים לעבור? איפה זה? לא יודע. בירושלים. כמובן, איפה זה? לא משנה. ירושלים זה חילול השם נורא. ורוסיה, כשהטיפשים האלה הגיעו לשם, הרשעים האלה הגיעו לשם, שברו להם את העצמות. הרוסים, הגויים הרוסים שברו להם את העצמות. מארץ הגיעו מארץ. מה? לא מארץ. כשרצו לעשות שם מצב כזה, שברו להם את העצמות. בינלאומי, זה... שברו להם את העצמות. ופה בארץ, רחמנא ליצלן. כן, לא עושים כלום. לא עושים להם כלום. אז זה אולי השריפה באה להזהיר אותנו על שני הדברים הללו, על חילול השבת, על הדבר הזה. כיוון שזה חשוב מאוד שנשים לב לדברים הללו. אני רוצה להראות לכם, אני אצא לעשות את הגימטריה מחדש, אני זוכר שיוצא החטא עצמו יוצא גימטריה שריפה. כי בעריות יש, המקום היחידי של עונש שריפה בעריות. עונש שריפה זה רק בעריות. כל המיטות האחרות זה בדברים אחרים. עריות זה בתורה עונש של שריפה, דווקא בעריות. על כל פנים, אנחנו צריכים לפקוד על שחיטה בגלותה, ועדיין אנחנו מתאבלים, למרות כל מה שאנחנו רואים פה, את חסד הקדוש ברוך הוא, בצורה נפלאה כל כך, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו עכשיו לראות את ירושלים בפריחתה, אבל כל זמן שהשחיטה בגלותה, אנחנו מתאבלים עליו. וזה השם יעזור שעד 17 בתמוז עד מחרתיים, כבר הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו, והרצון מתבטל בעזרת השם.